שלום, היום אני מארחת את מאיה הלפרין בשרשרת גיל הזהב של הערוץ הקהילתי סיפור 555, ואני מאוד מאוד שמחה לארח אותה. מאיה היא חברה קרובה שלי שנים רבות, היא רופאה, היא פילוסופית, והיא אדם מאוד מעניין שאני שמחה לפגוש אותה גם כאן ולראיין אותה. ומאיה בחרה במשהו מאוד, את בחרת משהו מאוד מעניין ככותרת לפודקאסט הזה, והוא נקרא קליידוסקופ, ערכים וגיל, ורציתי ככה קודם לשאול, מה זה בשבילך הכותרת הזו, מה המשמעות שלה, מה הביא אותך לבחור דווקא בכותרת הזו? שלום, אורנה, באמת שמחה גדולה לשוחח איתך. אני לא אגיד להתראיין כי עדיף לי לראות את זה כשיחה חופשית בין חברות, למרות שהחוקים אני מבינה זה שיש פה מראיין ומתראיין. אנחנו אכן חברות, חשבתי היום 45 שנים, זה כיף גדול לשוחח איתך, גם כיוון שזאת חוויה חדשה וגם כיוון שזו הייתה הזדמנות לחשוב על דברים שלא תאמיני אבל לא חשבתי עליהם קודם. אז הזדמנות לעשות בעיקר קשרים בין דברים. אני אשמח מאוד אם תתערבי, אם זה יהפוך לקצת דיאלוג בניגוד לחוקים, אבל אני גם מוכנה לנסות לבד. הכותרת מתייחסת לצעצוע של ילדים, לפחות שהיו לי בחו"ל, שלא היו לי צעצועים מאוד מורכבים ברומניה, והוא צעצוע סמלי יש בפנים פסיפס ובכל זווית הפיכת זווית לכיוון השעון, או כן, מה שרואים הפסיפס מקבל לגמרי צורה אחרת. וחשבתי שגם עם הזמן הפרספקטיבה שלי על העבר, אולי על העתיד, משתנה כמו הקליידוסקופ. טיפה שינוי קטן מאוד גורם לפרספקטיבה שונה לגמרי. אני, כפי שאמרת, לומדת פילוסופיה. אני לא הייתי מתיימרת להיות פילוסופית, אלא אוהבת פילוסופיה, ואני קצת אכניס מושגים שקרובים לליבי בפילוסופיה מערבית, לא רק מערבית דרך אגב. ואני אתחיל עם השאלה על הזמן, כיוון שכתבתי שהקליידוסקופ בעצם זה מבט שונה בגילאים שונים. ישנו פילוסוף שהוא היה גם קדוש בשם אוגוסטינוס, ששואל שאלה מאוד רלוונטית עדיין אחרי 2000 שנה, מה זה הזמן? הוא אומר ששואלים, שאני חושב אני יודע, ששואלים אותי אני ממש לא יודע, כי העבר מת, העתיד עדיין לא כאן, וההווה זה נקודה קטנה קטנה שאין לה נפח, אז בעצם אני לא יודע מה זה. אבל טיפה יותר מאוחר הוא אומר בעצם יכול להיות שהעבר מורכב מכל הזיכרונות שלנו, העתיד מהציפיות, וההווה עדיין איננו. ואני הייתי אומרת תוך כדי המחשבה על מה שנדבר, שחשבתי על ההווה כנקודה, כמו בנדנדה של ילדים, הנקודה של שיווי משקל בין העבר לעתיד, וזה שוב הקשר הראשון שההכנה גרם לי לראות. וכמו בנדנדה יש איזה שיווי משקל בין העבר לעתיד, וכרגע בגילנו
העבר יותר כבד מהעתיד. וזה שוב, זאת זווית קטנה שגרמה לי לראות שהיום יש לי יותר, לא אגיד זיכרונות, כי זה יותר רגשות מהעבר, פחות ציפיות מהעתיד. וזה השינוי הראשון שהגיל גרם לי, להסתכל יותר על העבר. וויליאם פוקנר, הסופר הגדול, אומר באחד מהספרים שלו, העבר לא מת, הוא אפילו לא עבר. ואני גם חושבת שהעבר נמצא איתי היום הרבה יותר ממה שהוא היה לפני שנים רבות, אולי לפני, כשהכרנו, והעתיד פחות, יש לו פחות משקל. מאיה, כשאת אומרת עבר, את מתייחסת למה? כי עבר זה מינוח מאוד מאוד רחב. יש איזה נקודות זמן בעבר שאת אומרת, העבר בנקודות האלה משמעותי, זה נקודות שבר, נקודות התפתחות. הזיכרון שלנו לא בנוי מנקודות נקודות. את אומרת העבר ואת מתכוונת למה? אז תודה על השאלה. התחלתי להגיד, בשבילי העבר הוא פחות זיכרונות בדידים, בודדים, פחות נקודות כפי שאת אומרת, ויותר תחושה כללית של דברים בעלי ערך, או שחשבתי שהם בעלי ערך, וזה החלק השני של המשוואה. גיל וערכים במובן לא של ערכים אבסטרקטיים, צדק, אהבה הזה, אלא פעילויות בעלי ערך. ולהפתעתי, למרות שכמו לכולנו העבר לא היה לי רק דברים טובים, יש לי הרבה פחות מחשבות על הדברים שקרו לי, טובים או לא טובים, והרבה מאוד מחשבות על מה שאני עשיתי מתוך מחשבה למה שבעל ערך ומה שלא. עניתי לשאלה, זה יותר תחושה כללית ולא אירועים בודדים. והתחושה הזאת נובעת מהזיכרון שלך העכשווי את העבר, או שזה כפי שהעבר את זוכרת? מה זה הזיכרון? איך את מייחסת לזיכרון? זה תפיסה עכשווית מגילנו לעבר, או המשמעות שהייתה לו אי פעם? זה... אז איפה את זה לוקחת את זה? הקליידוסקופ. סליחה, כן, כן. הצגתי אותך? לא. לא. אם פעם חשבתי שמה שחשוב בחיים ואלה הדברים שאני יכולה לממש, להשיג, דברים שעליהם אני חושבת היום כשייכים לאגו, לא במובן פרוידיאלי, במובן היומיומי, לאני, לצורך הנרקיסיסטי שהיה לי פעם בהישגים, בקריירה, בזה שיכירו אותי, בהצלחות, יותר חברתיות ופחות חומריות, אבל גם, וזה מה שפעם היה הצבע המאפיין את הפסיפס. היום אני מסתכלת אחורה ונראה לי שכל זה הבל הבלים. כל מה ששייך לאגו, לנרקיסיזם, נראה לי היום חסר ערך לחלוטין. אני לא יודעת אם אני צודקת, אם בן אדם יכול להתפתח בלי שיתהפך את הנרקיסיזם, אבל אני חושבת שזה צורך שלא ניתן
שלא יודע שובע, ושבתוכו נכנסים דברים שאולי הייתי צריכה להשקיע בהם יותר, כגון תשומת לב לאחרים, סובלנות, נתינה של זמן, רכות, לא יודעת, השקעה באחרים. וכיום אני מצטערת, זה על הכל, קולגות, הילדים, ההורים, לך, האמירות שמתחילות עם אני והצרכים שלי נראים לי היום ריקים מערך, ושוב הקליידוסקופ הסתובב והחיים נראים לי לגמרי שונים היום מאשר היו נראים לי בגיל 40, 50, לא יודעת. מה בגיל שלנו, או שלך, יוצר אצלך את החשיבה השונה הזו? אני חושבת שזה הגיל, זה התנסויות שמצטברות, זה לראות את העבר בפרספקטיבה של גיל מתבגר, זה קשור לכפי שאת אמרת קודם, הציפיות מהעתיד משתנות? אני חושבת שהכל ביחד משפיע. מה שמפתיע אותי, ושוב, הפגישה שלנו הייתה הזדמנות להרבה מחשבה, והפתיע אותי לראות שאני פחות מצטערת על איך שהייתי, כי יכול להיות שלא ידעתי אחרת, ויותר חשוב לי שהעתיד שנותר, שהוא לא כל כך ארוך לדאבוני ולא כל כך מלא ציפיות, יהיה נכון מבחינתי. ושוב לענות מדברת למה על שינוי ששאלת, ותיקון. סליחה. את מדברת על שינוי, על תיקון, על מה? על דרך אחרת? אני לתפוס את החיים מדברת אחרת, לממש אותם אחרת? זה הרגשה, זה תפיסה, זה התנהלות אחרת? לאיפה התנהלות לקחת? לגמרי אחרת, מה שנראה לי היום בעל ערך, ושוב זה מנקודה של מה חשוב, לא כל כך ממקום של צער, מה נראה לי חשוב היום, ומה שנראה לי חשוב זה סוג של נתינה שלא ידעתי אותו, אני מאוד מאוד מקווה שאני אצליח אני לא אגיד אפילו לממש, לחיות ככה, שהנתינה היא לגמרי חסרת נרקיסיזם. לא תיקון במובן שיהיה לי יותר טוב ויותר קל אולי עם איך שהייתי ומי שהייתי, כי זה לא נראה לי שניתן לשינוי, וזה גם לא היה נורא, בואי. אבל מעכשיו הייתי רוצה, עכשיו ומעכשיו, הייתי רוצה להיות מסוגלת להיכנס לסוג של נתינה שהיא לא מתגמלת את האני. לא להגיד הנה עכשיו אני יותר טובה, עכשיו אני... חשבתי איך להגדיר את זה, הסתכלתי על מתן בסתר, זה ממש לא זה, מה שביהדות מתן בסתר זה נתינה שכן מביאה סיפוק לנותן, רק לא משפיל את המקבל או בזה שהוא זקוק לנתינה. הייתי רוצה סוג של נתינה שהיא לא נרקיסיסטית. עכשיו תשאלי אותי את השאלה החשובה. לפני שאני אשאל את השאלה החשובה, יש איזה יוצא מן הכלל שאת זוכרת מעברך, שאת אומרת, שם זה היה המקום שאת שואפת להיות בו, המקום של להיות במקום שאין בו, שלא מתנהל דרך נרקיסיזם, אלא מקום שהוא מתנהל בראייה ששונה?
כן, בטח שהיה, בעיקר עם הילדים שהם קטנים, כי אין שום דרך לצפות לפידבק מהם, וההורים שהם כבר זקנים ולא כל כך, אבל גם בטח שהיו עם המטופלים שלי, אני רופאה, אבל בסך הכל נראה לי שהפריזמה של איך אני נראית תוך כדי הנתינה הייתה פרספקטיבה מוטעית. אבל אני הייתי נוכחת לרגעים שנתנו לי בדרך הזאת, ואני אתן שתי דוגמאות למה שהייתי רוצה שיקרה מעכשיו והלאה. אפילו אני לא רוצה להגיד שיקרה לי, כי לא אני באובייקטות במרכז. קודם כל, אני לא יודעת אם את זוכרת, אולי לפני 30 שנה, אולי 40 שנה, באת אליי, דפקת בדלת ונתת לי קסטה, קלטת של סרט של קישלובסקי, החיי הכפולים של ורוניק, שזה אחד מהסרטים המדהימים שעדיין אני ראיתי בסינמטק לא מזמן, וזה היה סוג של נתינה שנשארה איתי, שלפי דעתי מה את לא אמרת לי איזה סרט יפה, איך אני אהבתי את זה, לא עם איזה הקדמה, אלא תחושה שזה משהו שאת רוצה שנחווה ביחד, שנחלוק. ואני חושבת שלחלוק לא היה בזה שום, לא את עשית את הסרט ולא נתת לי ביקורת על הסרט ולא את היית הוקטור, את השליח, אבל לא הסובייקט של האינטראקציה, וזה משהו מעבר לסרט עצמו, זה משהו שנשאר איתי, ושבאמת אני אומרת את זה לא בגלל שאני מדברת איתך, כי זה נשאר איתי כל 40 שנים האלה, ואני מודה לך על זה, וזה גם דוגמה למה שהייתי רוצה שיקרה. את רוצה להגיב לזה במשהו או ש... אני מתרגשת מהדוגמה שאת נותנת, כי זו דוגמה באמת, זה שאת נושאת אותה איתך כל כך הרבה שנים, זה מאוד מרגש. ואני זוכרת את התקופה שזה היה, שהייתה, כפי שהיום, רק החברות עברה וריאציות שונות בגלל מרחקים, בגלל גיל, בגלל כל מיני דברים, אבל היה בי את הצורך באמת לחלוק איתך משהו שאני נורא אהבתי אותו, והרגשתי שגם את, זה ידבר אלייך, אני לא יודעת אם תאהבי את זה או לא, אבל זה ידבר לך, שזה שלי ושלך, שזה שלנו, ונתתי לך את זה כאיזה מקום של באמת מתוך מקום של נתינה, וזה באמת מרגש אותי שאת זוכרת את זה עד היום, והסרט הזה גם לי עד היום משמעותי דרך אגב. ואת אומרת, זו דוגמה אחת, ויש דוגמה נוספת. כן, שאת אומרת, אבל הדוגמה הזאת חשובה כי גם קרתה באמת ומאפשרת לי לחשוב שניתן להגיע למקומות כאלה, שלא חייבים להתנהל שוב שאני יוביל אותנו כל חיינו, כי התנסיתי בזה. ובאמת זה הלך איתי, ואהבתי את הסרט, ואהבתי את הסיטואציה, ואני מודה לך. וזה פותח היום, שוב, בקליידוסקופ, אופציה. הדבר היחידי, השני, זה בעיניי עוד יותר קיצוני. אמרתי שזה פילוסופיה כמעט בודהיסטית. נתינה, יש בבודהיזם מושג של מחשבות ללא חושב, שיש מחשבות כאלה. והדוגמה השנייה שמובילה אותי, זה גם סרט, שבטח גם את ראית אותו, זה החגיגה של באבט. זה סרט על צרפתייה שמצאה מקלט
בזמן מלחמת העולם השנייה אצל משפחה דנית, זה על פי סיפור קצר של קרן בליקסן, שהיא כתבה גם זיכרונות מאפריקה, שזה גם ספר מאוד משמעותי לי. אז בכל מקרה הצרפתייה הזאת נמצאת במשפחה של דנים בכפר קטן, דנים מאוד דתיים, אדוקים, שלא מוקירים ולא מכירים תענוגות של הגוף, והיא מקבלת, היא זוכה בפיס, והיא מכינה ארוחה. הארוחה שהיא מכינה היא משהו מעל ומעבר, שהדניות אין להם שום סיכוי בעולם להכיר את הטעמים האלה, הן גם לא רוצות ליהנות בגלל הדת הפוריטנית, אבל היא יודעת את זה ובכל זאת מכינה את זה, ושם במקרה נמצא מישהו שהכיר אותה קודם ואמר אני אכלתי דברים כאלה רק באיזה בית קפה מאוד מפואר בפריז, והנתינה, והיא באמת מסתבר שהיא בשלנית, שפית, בעלת כישרון יוצא דופן. הנתינה הזאת היא עוד יותר קיצונית, כי מראש היא חשבה שאף אחד לא יעריך מה שהיא נותנת, ובכל זאת היא נתנה. מסתבר שגם היא בזבזה את כל, השקיעה את כל הכסף שהיא קיבלה בארוחה הזאת, וזאת, זה סוג אחר של נתינה, שגם הנותן לא רוצה, לא מצפה לכלום, ואפילו לא מצפה להכרת המתנה. זה משהו לגמרי מחוסר אינטרס, סוג של אומנות שהיא אולי תצליח, אולי לא תצליח, והייתי רוצה שככה אני אתנהל בשני האופנים האלה. זה בא לא מאינטרס, זה בא מאיזשהו מקום שאולי, יש שיגידו אולי מאינטרס לא מודע, אם יש כזה דבר, שיש שיגידו שזה בא ממקום של אהבה לזולת, שהשאלה אם אהבה לזולת, אהבה זה גם אינטרס או שאהבה זה לא אינטרס. יש באמת מקום שבא ממקום שאין בו דבר למקום שנותן, שאין שום, לא אינטרס, אלא שום צורך שמניע אותו, כי צורך ואינטרס הם לא חופפים, אבל יש להם קווים משיקים. זה צורך, ומה קורה עם צורך שמניע? צורך שמניע זה מקום שהוא מבטל או לא מבטל את החלק הנרקיסיסטי? אהבה זה אינטרס, אהבה זה לא אינטרס. איך את רואה את זה? אין לי תשובות. כי זה כל כך, זה מקום שאת מתארת אותו, שאני ככה מנסה לראות אם לשאוף אליו, והשאלה אם מישהו, אם ניתן להגיע אליו כפי שאת מתארת אותו. כי זה נמצא באיזה קצה הר שלטפס אליו, וזה דרך חתחתים שגם הדרך היא מלאה בצרכים ובפחדים ובאינטרסים ובוויתור, ויש בו המון ויתורים כדי להגיע לשם, ועל מה מוותרים, וזה שינוי ענק. השאלה אם צריכים באמת לעשות כזה תיקון גדול, או תיקון קטן הוא גם אפשרי. יש פה איזה משהו שהוא נשמע מאוד בקצה, מאוד דיכוטומי לדברים אחרים, ואולי נשאף אליו לא נגיע. יכול להיות שאולי כדאי להגיע שוב, אם נדבר על נקודות או סימני דרך, אולי כדאי להגיע לסימן דרך בדרך. אני אענה לך גם מתוך פילוסופיה ולא מתוך, אין לי תשובה. אין לי תשובה למה שאת אומרת. אני יודעת, אני אמרתי לך שזה קיצוני, מקום קיצוני. יחד עם זה, עמנואל קאנט, שיש לו תיאור מה זה היפה,
והוא אומר היפה זה משהו ללא חפץ עניין. מה ולא? הכוונה ללא חפץ עניין? אני לא רוצה אותו בשבילי, זה מספיק לי שהוא בחוץ ושהוא יפה. עוד פעם, אני רואה ביכולת לתת בלי לצפות לתודה, בלי לצפות אפילו להכרה של הנתינה, חוסר חפץ עניין, חוסר עניין שאולי עושה את הדברים שווים. אני לא יודעת להגיד לך אם אפשר, אם אי אפשר, אם זה לא מאוד מאוד אמביציוזי, אידיאליסטי, אבל זה הערך של... איך זה ייראה הערך הזה כשהוא יקרה? איזה צורה תהיה לו? איך זה יבוא לידי מימוש? איך את רואה, איזה דוגמאות יש לך אני שם, התעוררתי בבוקר ואני שם, מה קורה שם? בפועל. לתת אולי לחלוק חוויות כמו שאת עשית איתי, לתת גם תובנות אסתטיות ואהבה ושל רגש בלי לצפות שהשני בהכרח יבין ויגזיר. אני חושבת בעיקר על הנכדים, אני לא בטוחה שאם אני אסביר להם את הדברים האלה הם ירצו גם על הילדים. תשומת לב זה דבר מאוד קטן, להקשיב. אף אחד לא ישים לב שמקשיבים בצורה אחרת ממה הקשבתי קודם. זה סוג של נתינה קטנה דרך אגב, לא כמו שאת אומרת בשמיים. אם היית נקרא לזה משנה הזו, בא אחד הנכדים שכן קשור ומבין, והיית אומרת לו, יש לי טיפ בשבילך לחיים מחיי, הייתי רוצה לתת לך איזה טיפ. מה היית ממליצה לו בעקבות מה שאת אומרת? מה היית אומרת לו? איזו דרך? הייתי אומרת לו אולי שהיפה, שהדברים היפים ויש להם ערך, ולא הדברים החולפים של, שוב, ציונים, אמביציה, איך הוא נראה בקבוצה, ליהנות מהיופי שבעולם, אבל כיוון שהנכד הגדול שלי רוצה להיות כדורגלן, אני לא משוכנעת שהוא יקבל את זה, אבל לא יודעת, דברים אבסטרקטיים ורוחניים ולא להתאפס בהישגים, מה שאמרתי קודם. אני חושבת שבתחושה שלי יש המון יופי והמון, אפילו משהו נשגב במה שאת אומרת, משהו מאוד, הוא באמת, הוא לא אלטרואיסטי כנראה, אני עוד לא יודעת למה לא, אבל הוא לא נראה לי, הוא לא נחווה בעיניי אלטרואיסטי, אבל הוא נחווה בעיניי משהו לממש אותו באמת ממקום שיש בו המון יופי, בעצם זה לא לראות רק יפה, זה יש יופי בעצם המקום הזה. אני רק חושבת כמה קשה בגיל שלנו, דווקא בגיל שלנו, לחשוב כמוך, שזה ואפילו בגדר פלא בעיניי, כי בגיל שלנו יש כל כך איזה ריכוז בעצמי, ורצון אולי להשיג עוד משהו, ורצון להתדפק על דפי ההיסטוריה ולהגיד מי היינו, כי כבר יש כל כך הרבה אובדנים, ויש מקום של אובדנים, שפחד מאובדנים עתידיים, אז רוצים אולי ככה לנחס לעצמנו דברים שקודם פחות נכנסנו, ואנחנו רוצים מקום של חשיבות אולי, או של ערך, כי אולי אנחנו מפחדים לאבד אותו, ודווקא בגיל הזה לחשוב בצורה, כמעט ואני רוצה להגיד הפוכה ממה שהגיל מתבקש לומר, זה אני אומרת אומרת דברים שהם באמת נפלא להגיד אותם. אורנה, הזמן שלנו עבר, אבל אני רוצה להגיד לך
שבאמת ככה אני מרגישה בעיקר, חושבת זה פחות מחשבה, ככה אני מרגישה, אני לא עושה הצגות לא כלפייך ולא לא יודעת מי ברור לי. יסתכל אם בכלל. לא, עצם השיחה הזו עם אותו מקום שאת מדברת, יש התאמה מאוד גדולה בין התוכן של הדברים שלך לבין זה שאת אומרת אותם ואיך שאת אומרת אותם. זה בהלימה מלאה. ותודה ולכן, רבה, ולכן אני חושבת שזה נפלא. תודה, תודה לך, ותודה לך, והיה נהדר, תודה, אוהבת אותך. גם אני מאוד מאוד, 46 שנים, וואו. אוקיי, תודה.